ארגוע חדש? עם כנפיים? תודה רבה על ההצפה. בבקשה. רגע, זה... לך דיוק בעתיר, אני חושב לזה. מה? לך דיוק בעתיר, לא? למה? זה כלי... לא? אחת זה קצת. אוקיי, טוב. אני אהבתי את זה הקודם, אבל לא נשאר לי כאלה. אני לא נשאר לבנים? לא, לבנים, כן, עם גוון לבן כזה, עם כל מיני. אין לי, זה מה היה לזה? אז זה צבע כלל? מצוין, יש לו נגררת כזה על הדבר הזה? נגררת. שאלת בן שלי, מה אתה אומר? אין כמו... אנחנו כל החיים מקלקלים את הדמיון שהיה לנו.